טוב רבותיי, שאלת אותנו אישה מפתח תקווה, היא רוצה לרכוש עוד מין ספטונים, כל אלה מדרך ה-eBay ועוד כל מיני אתרים, והיא רוצה לשאול אם עוד הם צריך הכשר או לא צריך הכשר. ובכן רבותיי, אם יש באודם טעם טוב, זאת אומרת שמים אותו ויש מתיקות ויש כאלה, אז זה צריך הכשר. אבל אם זה לא אין לו טעם, כן, או שטעמו מר, אז כאן לא צריך הכשר. זה התשובה. חזק וברוך צדיק.